נתחיל, תודה. זו ישיבה שהזמנו אליה בעיקר מומחים ומומחיות, כדי קצת ללמוד ולהבין את הנתונים ואת המספרים מאחורי כל הטענות לפערים הדתיים במדינת ישראל. אני אגיד רגע את נקודת המוצא שאני ניגשתי אליה, כשהחלטתי לקבוע סדרה של דיונים. זה לא יהיה הדיון היחיד, יהיו עוד דיונים בהמשך. וכמובן תודה חבר הכנסת דלל שטרחת להגיע. תכף גם תגיד את משנתך. אני אגיד רגע את נקודת הפתיחה שממנה אני באה, בסדר? אני חושבת שבעשורים הראשונים להיווסדותה של מדינת ישראל, הייתה אפליה שהיא ממסדית, אוקיי? זה לא קרה, לא קרה סתם. אני מכירה את זה מהסיפורים בבית, אני מכירה את איך הסלילו אנשים דווקא לאזורים מאוד מוחלשים, וכמה היה קשה למצוא עבודה, ומי שלא היה לו פנקס אדום. זה היה בכל התחומים, וזה היה ממש ממסדי. אני חושבת שבעשורים האחרונים, המצב הוא כבר אחר. אני כבר לא מרגישה שיש ממש אפליה ממסדית, יש עוד עדיין הרבה מאוד תוצאות שאנחנו מתמודדים איתן מהעבר. ובעצם אנחנו נמצאים בין מין סיטואציה שיש דברים חיוביים שקרו, ויש עדיין פערים גם מאוד גדולים. כאילו מצד אחד אני רואה את בני הדור שלי, אנשים שההורים שלהם עלו, שעבדו קשה מאוד, שלום חברת הכנסת לזימי, שעבדו קשה מאוד והצליחו באמת לצמצם פערים בכל תחומי החיים. ואנחנו רואים מנהלים בכירים באקדמיה, בצבא, אנחנו רואים בתרבות, אנחנו גם רואים מבחינה כלכלית, יש מחקר של מומי דן שמראה איך הנתח של עולי מדינות ערב בהכנסות הוא גדול בעשירון העליון מהנתח של אותה אוכלוסייה באוכלוסייה. זאת אומרת, אנחנו רואים שהפערים יחסית מצטמצמים, וזה לא כי מישהו עשה טובה, וזה לא כי מישהו התווה איזו מדיניות פרוגרסיבית או משהו כזה, פשוט אנשים עבדו קשה, ובעשר אצבעות התקדמו, והפערים הצטמצמו בגלל אנשים שעבדו קשה. מצד שני, אנחנו רואים שבתחום הזה כמעט ואין נתונים, כמעט ואין מחקר. המעט מחקר שיש, הוא לא מעודד. זאת אומרת, יש מחקר משנת 2021 של ינון כהן שנעשה עבור הביטוח הלאומי, שרואים שיש פחות מ-12% של זוגות מעורבים במדינת ישראל. זוג מעורב זה כמוני וכמו בעלי, שמזרחית ואשכנזית, דור שני שלישי, מתחתנים במדינת ישראל. יש תזה מ-2007 שמראה, עבודת תזה, ש-9% מהמרצים באקדמיה הם מזרחים, 0.5% מהאנשים הם מזרחיות. בקרב המרצים והמרצות. במכללת ספיר עשו מחקר קטנטן ב-2020, שגם שם 14% מהמרצים הגברים היו מזרחים, ו-6.4 היו נשים. ויש גם חומרים של יובל אלבשן, שבעצם מלמדים, יובל אלבשן עשה מחקר ש... לאורך שנים הוא שלח קורות חיים למשרדי עורכי דין זהים, רק שהשם משפחה היה שונה, מזרחי מול אשכנזי, וראו באמת שהאשכנזי קיבל פי שניים יותר הזמנות לרעיונות. אז שוב, אני לא חושב... הייתה גם תביעה שזכתה על זה. כן. לפני כמה שנים שזה... אז יש מעט נתונים, הנתונים הם לא מאוד מעודדים, אבל הם גם מאוד חלקיים ומאוד ישנים ומאוד לא רציניים. ביחס לשימוש הפוליטי שעושים בנושא הזה, הייתי מצפה שיהיה קצת יותר מחקר ונבין איפה אנחנו עומדים. ומצד שני, אני גם אומרת, כשאני מסתכלת על נושאים חברתיים, אם אני מסתכלת על הפערים בין יהודים לערבים, בין חרדים לחילונים, בין עולים חדשים לוותיקים, אז פה הפערים הם יותר קטנים מתחומים אחרים. זאת אומרת, זה לא, בעיניי זה לא הפער החברתי הגדול ביותר במדינת ישראל, ממש לא. אנחנו רואים שם מגמה חזקה מאוד של צמצום פערים, שוב, בזכות עבודה קשה של אנשים, שפשוט סללו את דרכם למעלה. אז אני חושבת שהאלף בית זה קודם כל לאסוף נתונים. יש החלטה של הלמ"ס, אנחנו נבקש מהם להופיע פה ולעדכן אותנו מה קורה עם זה, כי הם החליטו לחזור ולחקור את זה.
אז אני חושבת שנתונים זה הדבר החשוב ביותר כרגע, שאנחנו צריכים בכלל להבין איפה זה עומד. דבר שני, אנחנו צריכים להבין מה קורה עם יישום מסקנות דוח ביטון, שכתב מסקנות מאוד מאוד יפות על איך מנחיכים את ההיסטוריה של יוצאי מדינות ערב בתוכנית הלימודים של תלמידי ישראל, אבל תכלס על פי דוח של הממ"מ רוב המסקנות לא יושמו, אז מה קורה עם זה? שווה לדעתי גם להתעסק בהמשך בוועדות האיתור בממשלה, להבין האם נותנים שם בכלל את הדעת על ייצוג הולם של אזורים גיאוגרפיים וייצוג עדתי. ובאופן כללי אני חושבת שהנושא של פערים עדתיים והעניין של פריפריה מרכז ממש ממש שלובים אחד עם השני, כי בסוף בסוף אנשים שעלו ממדינות ערב הוסללו לפריפריה. אני יכולה לספר לכם מהמשפחה שלי שישר לקחו אותם לירוחם או דימונה, משהו באזור הזה, והם לא הסכימו לרדת מהאוטובוס, וככה הם התעקשו והגיעו לירושלים, ואני חושבת שבזה הם שינו את עתידי בצורה דרסטית. כי מה לעשות, עדיין במדינת ישראל מי שנולד בפריפריה סיכוייו להצליח מבחינת השכלה, תעסוקה, ואפילו לייצר חלומות, כאילו שיהיה לו השראה ודוגמאות סביבו, הרבה הרבה יותר קטן, סיכויים הרבה יותר קטנים. ולכן אני גם חושבת שהרבה פעמים אנחנו לא קוראים לזה אפליה על רקע הדתי, אבל זה אפליה על רקע גיאוגרפי, והדברים מתערבבים לנו. אז בעצם זה יהיה, תהיה פה סדרה של דיונים בשדולה שמטרתם לעשות איזשהו לימוד, ואז לחשוב על דברים אופרטיביים שאנחנו רוצים לממשלה להציע להם ליישם, אם זה חקיקה אז חקיקה, אם זה ביצוע אז מול הממשלה. וזהו, ואני חושבת שזה יהיה מעניין וחשוב, פעם אחת ולתמיד, לא רק להגיד בהתלהמות באולפני טלוויזיה דופקים את המזרחים, אלא רגע להבין על מה זה יושב, מה הם הנתונים ואיך אפשר לפתור את זה.